אם נרצה ללכת בסופו של היום ולא נוכל, זה יהיה כה נורא. אם נראה אתכם גם בסופו של היום, זה מעצבן ועוד בסוף השנה. אם רק אצטרך להאזין לעוד סיפור או עוד תירוץ או עוד בקשה, אם רק אשאר פה עוד יותר משנייה, אני נשבע, היא תהיה אלימה. וללכת זה נותן לי כוח, לחזור אולי גם בשנה הבאה. וללכת נותן את הכוח, קצת לחיות יותר אני רוצה. אם רק אצטרך להכין שוב קפה או איזה תה בחולה מדומה, אם רק תבקשו עוד איזה 10 דקות במחששה לסיגריה קטנה, אם רק אצטרך שוב להקשיב לסיפור על איזו דודה ששוב נפטרה, אם תתחננו שוב רק לצאת הטבון, אני עלול עוד לחזור בתשובה.